כל אישה רשאים לבוא בברית הנישואים ולהקים משפחה ללא הגבלה מטעמי גזע, אזרחות או דת. אין בטקס רב ולא חוקי הלכה, יש בו רק איש ואישה צעירים הבוחרים מרצונם החופשי לעצב את חתונתם בתוך עולמה של התרבות היהודית. מקודשים, מקודשים, מקודשים. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו, לכבודו ולכבוד האדם בעל הרצון החופשי הפועל להשגת הטוב בעולם הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. נברך על שוויון ערך האדם, על עומק רוחו וגדלות מחשבותיו, על התאומות והפסגות ועל האורות והצללים שבנפשו. יוליה וסטס, מילה אישית, שנה שעברה הייתה לי הזכות לברך את אולגה וניקו בחתונה הראשונה מהסוג הזה, ואני שמח לייצג עירייה שבמסגרתה הפעילות הזו מתאפשרת בעיר אולי היחידה בארץ היום שבה כל אחד יכול לחיות על פי אמונתו, על פי מנהגיו. צערי זה לא כך בכל המדינה. אנחנו באנו כאן הערב לא רק לחגוג חתונה אמיתית ומרגשת, ולא רק לכבד אהבה אינטימית וזוגית, אלא הערב באנו גם כן, יחד עם הוויה ופישקט, עוד הרבה ארגונים מהחברה האזרחית בתחום הפלורליזם, לדרוש שינוי. שינוי חברתי, שינוי אזרחי ואמיתי, בכל הקשור לזכויותינו, בחופש דת ובמדינה. ולחיינו כאן כיהודים חופשיים בארצנו. מזל טוב, מברוק, congratulations, בגורקה! לברך על השמחה, על החום, על האהבה, על הרעות, על החיבור הסודי והפלאי שבין גבר ואישה. אמן. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה, כל מצוות חתנים לחופתם ונערים משתי נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח לחתן עם הכלה והכלה עם החתן. אמן. קדימה.